מילת הקסם זה געגוע. אנחנו יודעים בראש שימיו של אדם קצובים מראש. אנחנו יודעים שכל אלה שנפלו על קידוש השם הגיעו למקום גבוה מתחת לכיסא הכבוד. אנחנו יודעים שהם נפלו בשביל העם שלהם והם עשו דברים חשובים, ובכל אופן הלב מתגעגע. נכון, מיכל? לגמרי. געגוע זה געגע, משהו כזה. הושט היד וגע בו, לפני כן ראית את התמונה שלו ושמת את היד, נשיקה, כל כך התחברתי לתנועה הזאת. תודה רבה שהגעת לפה, מיכל בן דוד, אמא של נריה, השם יקום דמו. חברת הגרעין התורני, מבשר שלום בחיפה, הגעת מחיפה, וגם חברת ארגון, נכון? פורום. פורום גבוהה. אז שוב תודה רבה שהגעת. בואי נתחיל עם האירוע. אוקיי. אז מוצא שמחת תורה, אנחנו פותחים את כל המדיה ורואים מה קרה, ואנחנו מבינים שקרה אירוע מאוד גדול. ובמקביל היינו עסוקים גם בחתונה שהייתה אמורה להתרחש ביום חמישי באותו שבוע. חתונה של מי? חתונה של הבת. וואו. רננה. נריה, תוך כדי לחימה שלח לנו שתי הודעות וואטסאפ, שאני בסדר, אני בסדר, והבנו, כאילו, אוקיי, שהוא בסדר, הכל בסדר. אחר כך היה השתיקה, ואמרנו, בסדר, אין, לקחו טלפונים, אין, יהיה בסדר. גם המוטו שלו היה, אמא, אל תדאגי, אני בסדר. אז היינו אופטימיים, קצת חשבנו, היינו אופטימיים והכל, זה, היינו עסוקים עם עם החתונה. עד יום רביעי, בשתיים לפנות בוקר, לא ידענו שום דבר, דפקו לנו בדלת ולא ענינו עד ארבע לפנות בוקר, ואז הודיעו לנו שנריה היה נהרג. ונהרג בקיבוץ בארי, בקרבות שם, במוצאי שבת. כמובן שכל החתונה נדחתה, והכל ההכנות הופסקו, ובמקום שבת חתן, שבת שבעה. ורק כאן מתחיל הסיפור שלנו. נריה נשמע כמו בחור ממש מיוחד, מאוד מעניינת. תרצי לספר טיפה עליו? בוודאי, בוודאי. נריה נולד בחיפה והתחנך בצפון, בתיכון הוא למד בישיבת רגבים בגולן, ומאז נפשו נקשרה לאדמת ארץ ישראל. הוא גם מתנדב בחווה בבית רימון, ממש כל הזדמנות אפשרית מהצבא שהייתה לו, היה קופץ קודם לחווה ואחרי זה לבית רימון ואחרי זה הביתה. ובכל צורה, המפקד שלו שבא להזכרה, הוא דיבר בדמעות ואמר, אתם יודעים, נריה, כשהבאנו ארגז של פירות, הוא בדק איזה פרי, מאיפה הוא, ואם הוא היה מחול, הוא לא היה לוקח, ואם זה היה של ארץ ישראל, הוא היה לוקח את הפרי. ואני חושבת שהנקודות הכי מאפיינות אותו, זה מסירות, מסירות בחווה, בחורף, בקיץ, בקרב, שזה הכי חזק יצא לידי ביטוי, הפשטות שלו, שהיה כל כך נהנה מכל יום, האוכל שלו היה לחם, טחינה ועגבנייה, ואם זה היה עם שום, זה היה ראש חודש, ככה צחקנו על זה, פשטות, הוא מסתדר, לישון בכל מקום, ויכול מסתדר ו... כאילו מתחבר לחיים ממש, לחיים עצמם, כן, לא למסביב. כן, כן. והשמיים, אדמת שמיים, זה השם של הישיבה שגם למד בבית שען. זה ככה הקשר בין התורה שהביאה לו את העוצמות האלה, של הגבורה, לבין האדמה שכל כך אהב. שהוא קבור בארץ ישראל. שלומי כשלום עמי,
מהריקודים של שמחת תורה ומהריקודים של הנובה, להבדיל, עם ישראל נחת לאיזושהי מציאות איומה. ככה גם משפחת בן דוד, מחלומות של חתונה וחיים למציאות של אובדן מאוד גדול. והתחלנו ככה להלך מאוד צעד צעד. יומיים אחרי ההלוויה בליל שבת לקיתי בדום לב. כל האירוע מלווה בניסים גמורים. אני הלכתי לישון בליל שבת בשעה 11, בעלי בשעה 12, ובשעה 1 הוא מתעורר אחרי שבוע מאוד מפורך, אחרי נפשית ופיזית, והוא התעורר באופן לא רגיל, והוא רואה אותי בנשימותיי האחרונות. הוא מתחיל החייאה ומזעיק כוחות הצלה, ובחסדי השם, ממש אפשר לומר, הייתי לפחות 20 דקות ללא דופק, ועם 8 מכות חשמל. משהו מטורף, כשהצוות הבין שזאת אם שכולה, פשוט התאבד עליי, עשה הכל, כל מה שיכול, ומה שלא מקובל, עשה עליי הכל. וחסדי השם, אחרי 12 שעות התעוררתי, וחזרתי לעצמי, ברוך השם, מהר מאוד השתחררתי בסוף השבעה, לשבעה, להזכרה של השבעה. יש הסבר רפואי לדום לב הזה? כן, בוודאי, עשו לך בירור. בוודאי, יש הסבר רפואי, חקרו אותי חצי שעה, ושאלו אותי על כל ההיסטוריה הלבבית שלי, בעבר הייתי ספורטאית, ואף אחד לא אמר לי להיגמל או לרדת מספורט, או ממש שום דבר, תמיד הדופק שלי היה סדיר, והרגיל היה אמנם נמוך, אבל לא בלי הפרעות של קצב, והגעתי באופן, כתוצאה מהאדום לב שהיה ומההחייאות שעברתי, היה לי פריצת דיסק שהייתי חייבת טיפול מאוד מסיבי, אפילו לקחת זריקה בגב כדי לאפס את הכאבים שם, וכשבאתי לטיפול, לקבל את הזריקה, אמרו לי, סליחה, מה זה הדופק הזה? 30, זה לא, את לא יכולה לעשות את זה. ואז כשעברתי את הכל, אמרו לי שזה מאוד, מאוד נמוך, וזה כתוצאה ממה שהיה, מהתסמונת הזו, קוראים לתסמונת הלב השבור. כן, כתבתי על זה. ויכניסו לך קוצב? לא. ברוך השם, חזרתי, אז זה עבר. עברתי איזשהו צינטור שהוא סידר את הלב, סגר את החור, זאת אומרת, הלב נשבר, ככה החור התאחה בעזרת כל הטכנולוגיה שיש היום. אימא שיקולה לב. השם, כן. וואו, הגוף והנפש זורים אחד ובשני בטח אצל נשים. לגמרי. בכלל כל המחלות הפסיכוסומטיות, פסיכו זה בנפש, הסומטי זה בגוף, משתלבים ביחד, מופיעים יותר באמת אצל נשים, ופה באמת לקחת את זה ללב, כאילו הלב דיבר ממש. ממש, כן. וברוך השם באמת על הנס הגדול שהחזר אותך אלינו. כן. אז באמת התחלת להגיד שמשולב אצלכם ההודיה, השמחה, החוסן וה... כן. והקושי והמשבר. כן, אז אותה בת שהתחתנה, אז קודם כל, אחרי החתונה אני חושבת, זה פתאום נפלנו הסימון של החתן קוראים מנחם, ומנחם מהיישוב נריה. ואמרנו, וואו, הוא היה בירוסים, ובירוסים צחקנו שנריה נמצא בנריה, אבל באמת, וואו, לא אמנו ש... זאת תהיה הפעם האחרונה שלו, שמה, וזה ככה, הסיפור, היחס בין האחים ככה מתחיל. אותה קלה שהחתונה שלה נדחתה חודש אחרי,
הנפילה של נריה, היא ילדה בן יומיים לפני הזכרה שלו של 11 חודש. וואו. ובאופן מאוד מאוד בהשגחה צמודה, בהתחלה חשבו לעשות את הברית בחומש, ומהר מאוד הבנו שקרובי משפחה לא יוכלו להגיע, אז עשינו את הברית בכפר הרועם, איפה שהסבא של החתן נמצא, והוא לא יכל להגיע, לא יכל פיזית להגיע לחומש, אז הוא הגיע לברית שם. הברית הייתה מאוד מרגשת, ואחר כך אמרו לנו, אתם יודעים מה הכתובת של הברית? הכתובת של הבית כנסת שהייתה הברית? רחוב הרב נריה. זה הרב ממש גלגול של נשמה. על שמו נריה, נקרא על שמו של הרב נריה. אז עוד איזה דרישת שלום שנריה שלח לנו, שאני כאן, אני איתכם. החיים והאובדן שזורים ככה במשך כל השנה הזו, ובדמי חיי, זה איזשהו חווינו על בשרנו את הפסוק הזה, ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי, גם בברית, ואני ככה רוצה להעביר מסר לעם ישראל, שבתקופה הזו, שאנחנו, תקופה כל כך איומה וקשה, בטוח שאנחנו נראה אור. האור יוצא בניסים גלויים שאנחנו חווים אותם במלחמה, אבל יהיה גם אור, אור רוחני, אור חברתי, אור בכל התחומים, בעזרת השם. וואו, וואו. באמת, כולך אור. כולך אור, ובאמת הסיפור שאת מספרת הוא נס בתוך נס בתוך נס. אני כרופאה מדברת על גם על הנושא שלך. גם הלידה שמתרחשת כל כך מהר, זה לא ברור מאליו שאחרי 11 חודש כבר יש תינוק, ויש ברית. נכון. זה באמת נס בתוך נס בתוך נס. בעזרת השם שתמשיכי לראות ולחולל ניסים. בעזרת השם עם העין הטובה שלך ועם האור שבך ועם הלב החם והמרגיש שלך. בעזרת השם נשמע רק שמחות. אמן.